שלום לכולם, אנחנו היום נספר סיפור כואב, סיפור לא פשוט, אבל חשוב מעין כמותו, על רבי משה פיינשטיין, ועל האיגרות משה, האיגרות מוישה, שחי ופעל בתחילת המאה ה-20 ברוסיה, שמר דיאטרה באחד העיירות, ואחרי זה, כן, הצליח להגיע לארצות הברית, וכן, כי רבש כל בני הגולה, גדול הפוסקים בארצות הברית, ולא רק מעבר לזה, היה מנהג לרב פיינשטיין שבימי הקיץ הוא היה נוסע למה שנקרא נאות דשא, אלה ככה אכסניה לנופש, פחות ככה, פחות לחץ מקבלת קהל ותשובות, היה יושב באכסניה וגם שם הוא לומד תורה באיזשהו בית הערכה, מלון יהודי כזה, בית ספר שדה כזה נקרא לזה ככה במושגים של היום, ככה עם המקורבים עליו בלבד, בלי, בצמצום, בלי זה, והוא ישב לארוחת בוקר בחדר אוכל, בדרך כלל אוכל בבית, אף אחד לא ראה, פה אכל בחדר אוכל, מה המקורבים אליו, ותוך כדי הוא לומד גמרא, הלכה, לא יודע מה הוא לומד, ודגני בוקר או קפה, והיה שם על המגש, היה שני קרטונים של חלב, אחד של חברה א', אחד של חברה ב', לא מבין בחברות האמריקאיות, תנובה וטרה, סתם דוגמה, אוקיי? והרב פיינשטיין יושב ככה עם הספר, עם המשניות, יושב ולומד, ותוך כדי זה כאילו, לוקח את היד של הקרטון, מנער, כאומר, מסתכל עליו, אז הוא מוריד, לוקח את הקרטון השני ומוזג. טוב, היה שם אחד המקורבים. מה הוא הסיק מסקנה? כמובן, רב מוישה לא סומך על הכשרות של מחלבת א', ישר, טק, טק, ואז לא היה פייסבוק, בוואטסאפים, וזה טק, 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 בכל ניו יורק, טק, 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 טק. הרב פיינשטיין, רבן של כל בני הגולה, לא סומך על הכשרות של מחלבת א', טק, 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 כל החדים, לא בבית ספרנו, לא קונים, לא מוכרים, טק, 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 והחברה ניזוקה. כעבור כמה ימים, הפסדים מטורפים, הם באו בלבית, רב מוישה, מה? ולשמחה, מה זה עושה? מה? אבל זה המשגיח שלנו, הוא תלמיד שלך, יש פה איך שם, מה? אומר לו, מה אתם מדברים? אני לא התבטאתי בנושא. לא! אמרו משמחה שבנופש אתה לקחת והורדת לקחת את השני, כי אתה לא... אוי הברוך. אני אספר לכם מה היה. הביאו לי שני קרטונים של חלב. אני באמצע בכלל הלימוד של הבוקר, לא שמתי לב. הרמתי את הקרטון של מחלבה א', היה ריק. לקחתי קרטון של מחלבה ב', ומזגתי, זה הכל. זה הכל. סיפור חסידי אמיתי, סיפור ליטאי. אמיתי שגם קרה באמת. אז צריך לפרסם, מוישה פרסם, מכתב את קודשו, אין לי דבר וחצי דבר, הכשרות מהודרת, כדת משה בישראל, אפשר לקנות ממנה ו... אבל תבינו כמה נזק. כמה נזק יכול להיגרם מפרשנות לא נכונה. מהבנה לא בריאה של המציאות, ועוד יותר מזה, ישר לפרסם בשם תתתה ולהפיץ, אש בשדה קוצים. ואם זה בדיני כשרות, זה לא כשרות, זה נפשות. זה פרנסה של האנשים. אף פעם אין הזדמנות שנייה לתקן רושם ראשוני, נכון? אז בעזרת השם, אנחנו מסיימים את פרשיית יוסף ואחיו, שהיה בלשון לא טובה. מגיעים לשמות, יש הרבה מה להתחזק. אם יש שובבים, אם יש ספק, אז לא לדבר. לדבר כמו שצריך לתקן את הלשון, בזכות רבנו, בעל איגרות מוישה, ברוך אדוני לעולם. אמן ואמן.